אברהם ראה שהוא נתון לדור מלא ניסיונות, מלא רדיפות. אבל הוא ידע בבירור שהוא הכיר באמת. באמת, אדוני לעולם, הללויה. השם אחד יחיד ומיוחד. אל אחד יחיד ומיוחד, היה הווה ויהיה. אברהם אמר, אחד היה אברהם. עבד את השם כאילו היה יחיד בעולם. לא הסתכל על האחרים כלל. לא הסתכל על אבא שלו. לא על אמא שלו. לא על המשפחה שלו. לא על בני דורו. לפעמים אדם מחליט להתחזק. פתאום יש מעקם לו את האף ימינה, והשני מעקם שמאלה. זהו נפל מכל המדרגות. אומר לך אברהם אבינו, תעצום את העיניים. תגיד אני בלב ים. השם למעלה ואני בארץ. זהו. אף אחד לא קיים. הקם את האף ימינה, תעקם עליו שמאלה ותמשיך הלאה. בחרת בדרך, בדרך השם, לך איתה בעוז וגאון. אנחנו לא צריכים להיות טרודים מה יחשבו אחרים עליהם. אנחנו לא אחראים על מה יחשבו אחרים עליהם. אנחנו אחראים מה הקדוש ברוך הוא יחשב עלינו. אנחנו לא אחראים לספק מחשבות לאחרים, וגם לא לנהל להם את המחשבות. זה בחירה של האדם. יש אדם שבוחר להיות טרוד באחרים מאשר להיות טרוד בעצמו. וזה שאומר רש"י הקדוש על הדר, לך לך להנאתך ולטובתך. כי לכל אדם יש מסלול מיוחד בחיים, והמסלול שלו הוא רק שלו, ואף אחד בעולם לא יכול לעשות אותו זולתו. אף אדם גם לא יכול למלות את מקומו. בחב"ד היו שבע אדמו"רים, שבע רבים. היה אדמו"ר הזקן, בעל התניא הקדוש, והאדמו"ר האמצעי, ואחר כך היה צמח צדק, עד שהגיע הרבי, מנחם מנדל השביעי, זכות להגן עלינו. אף אחד לא דומה לאף אחד. וכולם הצליחו. וכולם המשיכו את הדרך של הבעל שם טוב. וככה השם בנה את העולם. לכן לא שייך להתחרות. אפשר לעשות תחרות בין מזלגות, בין צלחות, שזה אותו מזלג, אותו צלחת, אותה צורה. אבל בן אדם זה לא אותו אדם. זה לא אותו סטנץ. זה לא אותו מציאות. זה מציאות אחרת. זה עולם אחר.